מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, יוסף, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויגזור את גלעד בן אביבה ונועם שליט יזכרו מי שיבואו ויבואו בשלום וקרוב ואהבות כל בית ישראל ונתפלל למענו הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליו הרבה כוחות בצל את צערו רחמים עליו הרבה כוחות יבצל את צערו שלח לו רפואת הנפש ורפואת הגוף ויחזרו ויחל למשפחתו במהרה בימינו ונאמר אמן. אני החייל גלעד בן נועם שליט, הכלול אצל כתב אל שהיד עז א-דין אל-קסאם, אמא ואבא, אחותי ואחי, חבריי בצה"ל. אני מוסר לכם מתוך הכלא דרישת שלום ואת געגועי לכולכם. עברה עליי שנה שלמה בתוך הכלא, ועדיין מצבי הבריאותי מדרדר, ואני חייב לאשפוז ממושך בבית חולים. אני מצטער לחוסר ההתעניינות של הממשלה הישראלית וצה"ל בעניין שלי והיא היענותם לדרישות כתב אל-קסאם. זה ברור שהם חייבים להיענות לדרישות אלו בכדי שאני אשתחרר כבר מהכלא, ובמיוחד שאני הייתי במבצע צבאי מתוך הוראה צבאית ולא הייתי סוחר סמים. וכמו שיש לי הורים, אמא ואבא, גם לאלפי הצעירים הפלסטינאים יש אמהות ואבות שחייבים להחזיר להם את בניהם. יש לי תקווה גדולה בממשלתי שתתעניין בי יותר ותהנה לדרישות אל-מג'אהדין. הרב"ט גלעד שליט.